אתה יודע שבגיל פחות או יותר 23 אתה קונה את האוטו הראשון שלך. יכול להיות שלפני, יכול להיות שפחות, אבל בערך. זאת אומרת שבעוד 10 שנים הבן שלי הגדול יקנה את האוטו הראשון. אוקיי? זה אומר שהאוטו, הליסינג שאתה נוסע עכשיו, יכול להיות מחר האוטו הראשון של הבן שלי. כי בדרך כלל האוטו הראשון זה אוטו בן 10, אתה יודע, אוטו זול כזה שזורקים אותו ב-5,000 שקל ואבא יכול לקנות לו. אז אנא מכם, אנא מכם, תנהגו במאזדה 3 שלכם בזהירות, בכבוד, בהתחשבות. אני לא רוצה להתעסק עם קרבורטורים, עם סוספנשן, עם כל השטויות האלה מתחת, כי אני לא יודע איך קוראים להם אפילו בעברית. אז בבקשה, אנא מכם, תדאגו לליסינג שלכם, כי דילן מחכה. ביי. נגיד ארוחה שלמה, סטייק עם פירה ועם קצת ירקות, אתה משאיר אותו בצלחת בשמש, 30 מעלות, נגיד 28 כדי לא להגזים, במשך 5-8 שעות. מתקלקל, נכון? אתה לא אוכל את זה. איכסה. אחרי שאתה אוכל, זה נמצא בפנים בתוך הבטן, ששם יש איזה אולי 36 מעלות, 30 מעלות, משהו כזה, במשך 8, 6, 8, 10 שעות, והאוכל מתקלקל, וזה בפנים. וזה הסיבה של הפלוצים, יש ריח לא טוב. עכשיו אתה יודע. לא יודע אם קרה לך פעם ששתית ספרייט תוך כדי נהיגה. הספרייט גורם לך לרצות לירוק, נכון? משיך את הדבר הדביק הזה בלשון ואתה חייב לירוק. עכשיו, אני לא יודע מה היה בשנות ה-70, אבל אני בתור ילד ראיתי הרבה נהגי מוניות, נהגים באופן כללי שיורקים דרך החלון. ככה בלי לחשוב יותר מדי. היום אני מפחד, אני לא יודע אם המכוניות הן יותר גדולות או מה, אבל כל פעם שאני רוצה, ככה חושב אפילו לירוק דרך החלון של האוטו, אני אומר, בוא נעים זה ייכנס דרך עם האוויר, עם הרוח וזה, ואז יהיה לי על ה... זה גם תאונה, שלא נדבר על הגועל, זה גם תאונה. אז לא ברור לי, אם מישהו פיזיקאי יכול להסביר למה היום הסמוכתות הן יותר, אולי הן יותר כאילו נאמנות לבעל, ואז הם רוצים לחזור למי שירק. לא יודע, אולי, סתם תיאוריה, תבדקו. אתה זוכר שפעם הטלוויזיה הייתה חינם. בוא נגיד, יש את האגרה, יש כאלה שמשלמים, כאלה שלא משלמים, אני לא אגיד לאף אחד שאתה לא משלם, אבל אחר כך הגיעו הכבלים. למה אתה צריך לשלם? כי יש מישהו שמשקיע כסף, עושה הרבה יותר תוכניות, הרבה יותר ערוצים בשבילך. מה זה אתה צריך לשלם? עכשיו, אינטרנט זה אותו דבר. אתה משלם כדי להגיע לאינטרנט, אבל היום עבדו עליך בעיניים וגם ברגליים, ואתה לא שם לב שאינטרנט בעצם הוא אמור להיות בחינם, כי כל התוכן שאתה רואה הם דברים שאנחנו עושים. אתה משלם כדי לראות את התמונות של החברים שלך, שבדרך כלל זה היה חינם, היית מגיע הביתה לקפה בעוגה והוא מראה לך את התמונות של ה... לא, עכשיו אתה משלם כדי להיכנס לפייסבוק ולראות את התמונות של החברים שלך, וכדי לשמוע את הוואטסאפ שלהם, וכדי לראות את הסרטונים של הילדים משחקים. זאת אומרת, התוכן הוא כבר תוכן שאנחנו מייצרים, כי בהתחלה זה היה הייפ ככה באינטרנט, כל הדברים החשובים וזה, ואחרי יומיים זה כבר פג תוקף, והתחילו להגיד, טוב, מאיפה אנחנו יכולים בלי השקעה של הרבה כסף להגיע לתוכן כדי שאנשים ישלמו עדיין, ולא השקיעו. ואז התחילו להגיד, יש פה פריירים בימין בשמאל, בואו נבקש מהם, נגיד להם שזה קול להעלות את הדברים שלהם, ונבקש כסף מאחרים כדי לראות את השטויות שהם אומרים, הבלוגים שהם כותבים, הטוקבקים והכל. אתה שם לב? אתה שם לב שאתה משלם כדי לראות את התמונות המשעממות של החופשה באוסטריה של הבן דוד שלך, שבחיים לא היית רואה אותם, ועוד בתשלום? אנשים תתעוררו. אולי נשתמש בסתם טבעי למקום לשאלות לישראלים. אולי אני אנצל את הבמה הזאת כדי שמישהו יענה לי, למשל, אתה חושב על העולם, בסדר? ברצלונה, פריז, ליון, רומא, מה המשותף בכולם? שזה שם של עיר, נכון? גילית, חכם. אבל מה מבדיל בין ערים בעולם לערים בישראל? אני אגיד לך ואתה תשים לב לבד. תל אביב, ראשון לציון, עוד השרון, כפר סבא, ראש עין, אתה שם לב את ההבדל? לכולם יש שם ושם משפחה. למה שתי מילים לכל הערים? אי אפשר להגיד
רושולונגו, או פילידינגי, או קוליגובסקי, משהו יהודי, אני יודע מה, אבל במילה אחת, למה כל הערים צריך שתי ראש הנקרא? כאילו, מה הקטע של הראש, שם ושם משפחה, מה? תסביר. עוד מהדברים שקורים במשרד, יש אנשים שיש להם מזגן, כל השנה מזגן, בחדר, אוקיי? אבל מה? בקיץ הם שמים 15 מעלות כדי שיהיה כאילו חורף, ובחורף הם שמים 25 מעלות כאילו זה יהיה קיץ. למה לא ליהנות כשזה כאילו כבר טבעי? מה? כאילו אתם מבינים שזה כאילו מגוחך מה שאתם עושים. הרגע יש לך 25 כמו שרצית כל החורף? לא, עכשיו בא לי הפוך, בא לי 15 מעלות ושייצאו פינגווינים מהחליצים שם למעלה. שטויות. אני כמהנדס אלקטרוניקה צריך להיות גאה, כי בגיל 15 בחרתי נכון את המסלול שבו אני מתעסק, כי אין דבר שלא קשור לאלקטרוניקה. האוטו הזה, הרדיו, כל דבר שפעם היה חצי מכני וזה היום אלקטרוניקה. אני רוצה שתחשוב ושתתפלא אחרי שתחשוב על זה, כמה דברים הילדים שלכם, אם יש לכם ילדים או משהו דומה, כמה דברים הם משחקים שאין להם אלקטרוניקה, שאין להם סוללות, שאין להם חשמל. כמה דברים הילד שלך משחק בהם שאין להם שום דבר. ואם אתה חושב על כדור, עוד מעט יהיה כדור אלקטרוני. סתם טבעי. סקופ. לפני כמה ימים נפגשתי עם אנשים שאמרו לי שהבייגלה המועדף עליהם, במקום שיהיה זה כמו שצריך להיות, זה השטוח. הבייגלה השטוח זה לא משהו אחר חוץ מ... בייגלה שטוח. זאת אומרת, יש מישהו במפעל שעושה את הבייגלה כרגיל במסוע הזה, ויש אחד שיש לו מזכורת כדי לעשות ככה עם האצבע ולמחוץ אותם. זאת אומרת, זה, איזה מגניב זה שמשלמים לך כסף כדי להרוס את מה שהחבר שלך ליד עושה. זה מגניב, אני רוצה לעבוד שם.